שלום לכם צופים יקרים, פרשתנו פרשת ראה עוסקת במאכלים המותרים לנו באכילה והאסורים באכילה. לגבי הדגים נאמר, כל אשר לא סנפיר וקסקסת תאכלו. שני סימנים לדג, שיש לו סנפיר ויש לו קסקסת, קסקסים, הוא כשר לאכילה. למה התורה בחרה דווקא בשני הסימנים הללו? למה לא זנב ואוזן? למה דווקא סנפיר וקסקסת? יש גמרא במסכת קידושין, שהגמרא אומרת בדף כ"ט, האב חייב בבנו למולו, לפדותו, ללמדו תורה, להסיעו אישה וללמדו אומנות, ויש אומרים אף להשיתו במים. מילא ללמדו אומנות, שידע להיות אומן ולהתפרנס, אבל להשיתו במים פירוש הדבר ללמדו שחייה. למה צריך ללמד אותו דווקא שחייה, שהוא לא יטבע במים, בנהר, בים? זה דאגה של אבא דווקא זה? למה הוא לא דואג לו, רוב הזמן הוא נמצא ביבשה, שילמד לוחמה להגנה עצמית, כל מיני קורסים שאם יבואו שודדים או רוצחים או גנבים או סתם אלימים שרוצו להרביץ לו, שילמד אותו גם את זה. למה דווקא הבעיות האלה במים? רוב הזמן אדם נמצא ביבשה, למה להשיטו בנהר או במים? התשובה לכך היא בסיפור. באחד מבתי המשפט בארצות הברית הוא אשם אדם ברצח, ושם על רצח יש עונש מוות. הסנגור ניסה לסנגר עליו, זה לא הלך, כי כל עד בא והעיד יותר חזק מהקודם, וכבר החבל היה כרוך על צווארו. התובע קם וסיכם את טיעוניו, אומר, אדוני השופט, רואים כולם מכל העדויות שאין סיכוי שהבן אדם יצא זכאי, ולכן מבקש להאשים אותו. כל העדים מעידים על כך, והוא לא יודע מה זה ערך של חיי אדם, קדושת החיים, צריכים להרוג אותו. וקם הסנגור ואומר, אדוני השופט, אני יודע שהעדים העידו עליו והראיות מצביעות שהוא באמת רצח, אבל לפי החוק האמריקאי אדם יכול להיות מואשם רק אם 100% רואים שהוא אכן רצח. אני רוצה להוכיח לכבודו, אומר לשופט, שזה לא 100%. אז אני רוצה להוכיח לכם את זה על כך שכי עוד 5 דקות ייכנס הנרצח בעצמו לאולם בית המשפט. כולם היו עמומים, עוד 5 דקות הרוג יבוא ברגליו, איך זה יכול להיות? וכולם היו במתח, עברה דקה, 2, 3, 3 דקות. בדקה הרביעית כולם הסיטו את הראש לדלת של בית המשפט, לראות אם אכן ההרוג הזה ייכנס. וכשכולם מסתובבים, מחכים 5 דקות, 6 דקות, 7 דקות, איש לא נכנס. אמר העורך דין בהברקה, אדוני השופט, אתה רואה? כולם סובבו את הראש. ציפו שהנרצח יגיע, כלומר לא היה פה רצח. אם לא היה רצח, הוא לא רצח. אז אם זה לא 100% שכולם משוכנעים שהוא הרוצח, צריכים לזכות אותו. היה רעש בבית המשפט. דפק השופט עם הפטיש על שקט, וקרא פסק דין שהוא כתב תוך כדי הדקות הללו את המסקנה שלו. אני מאשים את הנאשם הזה ברצח, והוא חייב עונש מוות. אז קופץ העורר דין, אבל הוכחתי שלא כולם מסכימים לזה, הרי עובדה היא שכל הקהל הסתובב אחורה וראה שבאמת ציפה שלא היה פה רצח בכלל, אז זה לא 100%. אומר לו השופט, כן, כולם הסתובבו אחורנית, אבל הסתכלתי על איש אחד שלא הסתובב, אתה יודע מי הוא? הנאשם בעצמו, הרוצח. הוא היחיד שלא סובב את הראש, כי הוא היחיד שיודע את האמת, שהוא רצח, ולא ייתכן שהנרצח יבוא אחרי שהוא רצח אותו, ולכן הוא יקבל את עונשו. לומדים מהסיפור הזה
שנכון, עורך דין היה בעל הברקה, אבל לא הצליח. כי לא תמיד מה שכל העולם עושה זה נכון. הרבה פעמים עם ישראל נתקל בקושי הזה, כולם עובדי עבודה זרה. אנחנו יחידים שהלכנו נגד הזרם, נגד המים, ממש. המים זרומים לכיוון אחד, והעם היהודי הולך לכיוון השני. אברהם אבינו נאמר עליו שהוא אב המון גויים, הוא העברי, כולם מן העבר האחד, ואנחנו העברים מן העבר השני. ככה זה קורה גם אלה ששומרים את הדת היהודית. לא כולם דתיים. הרבה מאיתנו נטשו את הדת, ודתיים הם לצערנו בינתיים המיעוט, אבל הולכים נגד הזרם. ולפעמים צריך עמוד שדרה ללכת נגד הזרם. זה לומדים מהדג. על עם ישראל נאמר, וידגו לרוב בקרב הארץ. לכן אנחנו דומים לדגים. מה ההבדל בין דג לבול עץ? עץ נשטף ונזרם עם הזרם. הוא לא יכול ללכת נגד הזרם. דג, בזכות הסנפיר, הוא מקבל כוח של שיות ושחייה. בזכות הקסקסים, הוא יש לו הגנה. הוא יכול לזרום נגד הזרם, לשוט נגד הזרם, לשחות נגד הזרם. אנחנו כיהודים מחנכים את הילדים שלנו, לפעמים כיהודי תשחה נגד הזרם. תדמה לדג שבכוח הסנפיר והקסקסת מסוגל ללכת נגד כולם. וגם אם כולם אומרים לך אתה לא צודק, לך עם האמת שלך ועם האמונה שלך ותצליח.